שבת שלום לכולכם, אני מקווה שלא מחפשים אותי על הגבעה. היום אני משדרת מהסלון, הסלון גבעת נפוליאון. פה אנחנו עושים אירועי תרבות שכל כך חשובים לי ולבן הזוג שלי יובל קרמולובסקי. אני רוצה להקדיש את קבלת השבת הזאת לא רק לכולכם ולשבת, לכניסת השבת, לקבלת השבת, אלא גם לאהבה. היום אנחנו חוגגים יום נישואים, אנחנו נשואים כבר 12 שנה רשמית, אבל אנחנו ביחד יותר מזה, ואני רוצה פשוט לנגן שירים מקסימים ולהקריא לכם שיר אחד מאת רחל המשוררת. אני ככה מחזיקה את הספר, זה ספר שקיבלתי לבת המצווה שלי. אנחנו בקרוב חוגגים בת מצווה, מסיבת בת מצווה לבת שלנו, וגיליתי מחדש את הספר הזה על המדף. קיבלתי אותו מהמחנכת שלי בכיתה ו', וכך היא כותבת: לתמר בת המצווה, פרק חיים אחד מהיר ולא די, ושוב ינעם הכל, ושוב הכל יצלח. השלום, האושר והשלווה. כל הברכות מכל הלב, בתיה. אני רוצה להגיד תודה לבתיה, מורתי ומורה של כל ילדי כיתתי, אנחנו עדיין בקשר. ואני מקווה שיהיו עוד המון מורים כאלה. אני אופטימית שעוד יהיו המון מורים כאלה. צריכים להגיע אנשים טובים לחינוך הדור הבא. והנה השיר שאני רוצה להקריא לכם, מאת רחל. בלילות מקדם, כחלום הכל, אחרת, אחרת, ואל חוף לא נדע תשים. אנוכי ואתה על פני הכנרת, בסירה לבנת מפרשים. מקרני הירח שזרנו שנינו, את הפתיל הקושרנו מאז. לא כזב החלום, הן עודנו, עודנו, מהלכים בשבילו המופז. הן זכרו הרחוק כמימי המבוע, המרבים צוננים בשרב. ליל ירח אחד ואורו זרוע על ימים רבים אחריו. זה לכל מי שחפץ באהבה, הדבר הכי חשוב בחיי כל אדם וכל חיה, כל דבר חי. Thank you.
רוצה להביא לכם טנגו אחד, אחד המפורסמים ביותר, פורונה קבלה. פסוקים מקהלת, פרק ג'. אני תמיד הכרתי את הפסוקים האלה, אבל באחת התוכניות האחרונות שאני עושה עם מירי קרימולובסקי, תוכנית בשם עונות, מירי מקריאה את חלק מהפסוקים האלה, שהם פשוט כל כך יפים וכל כך נראים לי מתאימים ליום הזה. ולבעלי. לכל זמן ועת, לכל חפץ תחת השמיים. ידעתי כי אין טוב בם, כי אם לשמוח ולעשות טוב בחייו. וגם כל האדם שיוכל ושתה וראה טוב בכל עמלו מתת אלוהים היא. ואני אסיים עם שיר היונה. Thank you.
שבת שלום, חג שמח ושיהיה כיף לכל האוהבים. להתראות.